הלכתי עם הילדים לאכול גלידה, פתאום הרגשתי כאב נוראי בשיניים. אני לא יכולתי לשתות קר או חם. ברגע שאני לא יכולה לטעום את המרק שאני מכינה לילדים שלי, אז מצבי קשה. רגישות בשיניים מתרחשת כאשר הדנטין בשן חשוף. מאכלים ומשקאות קרים או חמים עלולים לגרות את הצו השן ואז נחוש כאב חד וקצר. ואז הלכתי לרופא השיניים והוא המליץ לי על סנסודן. תוך 10 ימים, שבועיים, מצבי השתפר פלאים. ובאמת כל הכאבים עברו. לא חשבתי שזה יהיה כל כך פשוט לטפל בזה.